ערב טוב. אם כבר בניגוני ברסלב עסקינן, אז אני רוצה לספר סיפור על אחד מניגוני ברסלב הידועים. מסופר על רב לייב לכר, חסיד תלמיד של רבי נחמן, מלחין החצר שלו, שהיה נפח במקצועו. פחח. פחח. היה פחח. אתם ידעתם שבלכר זה פחח? לא ידוע בה. הוא השתמש ככה, הוא עבד כל פעם רק כדי פרנסת יומו, וכשהוא חשב באותו יום שהוא הרוויח מספיק, אז הוא סגר את החנות והעביר את שער היום בתפילה, בהתבודדות ובלימוד תורה. כמובן שהוא ומשפחתו חיו בדוחק גדול, וכשביתו גדלה, הוא כבר בא בברית האירוסין, לא היה לו מה לתת לה, לא לנדוניה, ואפילו היא ביקשה שייתן לה משהו, אולי כסף לסמלה, כלום, כלום. ואתם יודעים, הבת כל כך התחננה, והוא כל כך רצה שיהיה לו משהו לתת לה, אז מה עושה חסיד ברסלב שאין לו? ראיתם מושפיזין? הולך להתבודדות. הלך רב לייב מאיר להתבודדות, וביקש מהקדוש ברוך הוא שייתן לו משהו לתת לבת שלו. מההתבודדות הזו הוא חזר עם ניגון. וכשהגיע יום החתונה, הוא ניגש לביתו ואמר לה, ביתי היקרה, אני יודע שאין לי מה לתת לך, אבל אני נותן לך את הניגון הזה במתנה, והרי ידוע שהניגון הוא לבוש הנשמה. הוא מסופר שהניגון הזה הביא שמחה לחתן ולחלה הרבה יותר מכל רכוש ומכל מלבוש, ושבחתונה שלהם החסידים שרו שוב ושוב ושוב את הניגון הזו, הזה, וכך גם בחתונה שאחריה ובחתונה שלאחריה ובחתונה שלאחריה, כך עד ימינו אנו לא מחמיצים חסידי ברסלב אף הזדמנות לשיר את הניגון הבא גם בחתונות, מכיוון שמילות הניגון לקוחות מהפיוט אשת חיל, אז גם בלילות שבת שרים חסידי ברסלב את עוז והדר לבושה ותשחק ליום אחרון. Thank you.
הפיוטים, תלמידי הקשה, אל ישיב ואל יצביק.